שלום לכולם, אני מקווה שאתם רואים אותי טוב ואתם מאוד מרוצים. אגב, דש לכולם, בכיף. היום אני הולך להראות לכם משהו על צמח נורא מעניין שיש פה באפריקה. זה צמח שאם נוגעים בו, הוא ממש מתחיל לקרוס. הוא לא אוהב שנוגעים בו. זה סוג של היביסקוס, אז אני אראה לכם אותו איך הוא נראה. הוא נראה כמו שאתם רואים את הדבר הזה פה. אם אני אזיז את זה קצת אתם תוכלו לראות את זה. זה הצמח הזה, ויש לו פריחה בצורה, אם אפשר לראות את הפריחה שלו, הפריחה היא זאתי. אפשר לראות את הפריחה, אני עשיתי שם פעם תמונה כזאת על הפריחה הזאתי, ואפשר לראות את הזרעים שלו. אלה זרעים כאלה אפשר לראות אותם. אלה פה הזרעים שלו, אתם יכולים לראות את זה. ואם נוגעים בצמח הזה, אז הוא מתנהג מוזר. אני יכול להראות לכם, אם אני אנער אותו רגע. אתם רואים, הוא ישר משתולל ונורא כועס שנוגעים פה. למשל בצמח הזה אפשר לראות את זה. אתם רואים, הוא ישר נעלם ונסגר. אז אני מקווה שאתם תראו את זה טוב יותר פה. אוקיי. טוב, זה